מה השעה, סירי? עכשיו 1:11 בצהריים. תמותי. מחשבות אובדניות הן עניין רציני ביותר. חשוב מאוד לא להישאר עם זה לבד ולדבר בהקדם האפשרי עם אדם שייתן אוזן קשבת, עזרה ותמיכה בעמותת ארן. מה אנחנו רוצים למצוא? האם לקחת מטריה מחר? האם לקחת מטריה מחר? אוקיי, הנה מה שמצאתי באינטרנט בנושא. האם לקחת מטריה מחר? כן, הולך לרדת גשם מחר במחוז תל אביב. תכיני לי קפה. הנה מה שמצאתי באינטרנט בנושא תכין לי קפה.